בוקר טוב, אני ישראל, מנהל מותג סוזוקי, ומה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה טיול של מועדון הוויסקרום בשבת יפהפייה, כמו שאומרים. אני מהאלה וזו רוני, ואנחנו קרוב ל-80 כלים פה, בערך 140 איש, נוסעים לדרום היפה, בשבת היפה הזו, ונקווה שכולם ייהנו. טוב, למועדון הוויסקרום. אתם גם רוכבות? בסרט של סוזוקי. זה הטיול הראשון שאתם יוצאות? לא. תלוי מי. תשובה מלאה. חלקית, אני פעם ראשונה. אנחנו לנו סוזוקי והבאנו חברים איתנו. איזה סוזוקי? 1000. ויסטרום? כן, ויסטרום. ואנחנו מאוד תחליפו לבאמת, סתם. למה? קוואסקי יותר טוב. שלא תעיד להגיד את זה ליד יובל. זה החלום הרטוב שלו. יובל זה בעלי. איפה הוא? תגידי את זה. יובי, הוא שם עם החתיכות. רכשנו 12 קורי רזרבי, 13 קורי רזרבי, אז יש לך 11 ליטר נסיעה. וזה כלום. מה זה הדבר היפה הזה? זה מצלמה. מצלמה? זה מצלמה? וואי, איזה כיף. למה? אז למה אני שקוחת? היא כבר... יש לך מצלמה מצחיקה, אני מצטער. כמה אנשים הגיעו? אני יודע, זה מקסים. ואישה. ויש שם גם מערה יפה, וגם עליה נקבל הסבר. אחרי זה אנחנו ממשיכים הלאה לכיוון צומת צאלים וצומת מגן. בצומת מגן אנחנו עושים עוד איזה הפסקה לשירותים ותדלוקים. הפסקה קצרה, ואחרי זה אנחנו נוסעים לבארי. בארי יש לנו שם גם הסבר, אנחנו נעשה שם סיבוב. ואחרי זה אנחנו נוסעים לארוחת צהריים אחד נוסע בצד שמאל של הנתיב, זאת אומרת קרוב לקו המקווקו, השני קרוב לקו הימני. יצאו לדרך לא ידועה, בליבם פועמת התקווה, שהנה יבוא היום בשיירת אופנועים תמלא את כל המדינה. הם רוכבים ושרים על הוויסטרום דוהרים, הם גומעים מחכים. מה עכשיו? עכשיו ארוחת בוקר, תראו את כמות הכלים המדהימה שיש פה. שמש בשמיים, בורקסים על השולחנות. קדימה. מנוחה קלה עד שנמשיך. החברים מתבקשים לחדר האוכל. וכולם יצאו החוצה בשמחה וצעקו, היי! אוכל! קדימה אוכל! אוכל! קדימה אוכל! לאכול פה את הכל, לאכול פה ולסלול. אוכל! קדימה אוכל! תסלחי לי חברה שרה, מה יש לכם לצהריים? והחברה שרה אמרה, מה יש לי? מיץ לימון ומיץ תפוז ומיץ רימון 100%, מרק בשר עם מטריות, מרק בקר עם פטריות, ביצה רוסית, ביצה קשה, כבד קצוץ, רגל כרושה, בשר עבר, בשר הזה, בשר שמן, בשר הזה, פודינג שוקולדה, ז'ילי מרמלדה, גלידה, קפה וכוס תה. יצאו לדרך לא ידועה, בליבם פועמת התקווה, שהנה יבוא היום בשיירת אופנועים תמלא את כל המדינה. הם רוכבים ושרים על הוויסטרום דוהרים, הם גומעים מחכים כי על ויסטרום היום רוכבים בגאווה אנשים מכל המדינה, כי הוויסטרום לא רק לי אלא גם גאווה, ויסטרום מועדון עם נשמה. הם רוכבים ושרים על הוויסטרום דוהרים,
מחכים, כי על ויסטרום נהנים. הם רוכבים ושרים, על הוויסטרום דוהרים. הם גומעים מחכים, כי על ויסטרום נהנים. יצאו לדרך לא ידועה, בליבם פועמת התקווה, שהנה יבוא היום בשיירת אופנועים תמלא את כל המדינה. הם רוכבים ושרים, על הוויסטרום דוהרים. הם גומעים מחכים, כי על ויסטרום. ערב טוב. אחלה טיול, נהנים. הופה, איזה מועדון, איזה טיול. איזה יופי. נהנים. אני רוצה גם ויסטרום. פעם הבאה. מה יש לך? יש לי הונדה. לא נורא. גם טוב. יעבור לו, ההונדה תעבור. רק שיראו אתכם. השאלה אם נראה את זה באיזשהו מקום. שאלה תמיד. חשבתי לראות, חשבון שלי, זה עניינים של מס הכנסה, אל תצא לה. המילים לא נכנסות, רק הפרצופים. זה לא מקליט פה? זה מקליט, אבל זה לא כזה איכותי כאילו. הם רוכבים ושרים, על הוויסטרום דוהרים. הם גומעים מחכים, כי על ויסטרום נהנים. הם רוכבים ושרים, על הוויסטרום דוהרים. הם גומעים מחכים, כי על ויסטרום נהנים. כי על ויסטרום נהנים, כי על ויסטרום נהנים. המקום הזה נקרא מצודת פטיש על שם היישוב הביזנטי הזה, עיר ביזנטית שהייתה, נקראה קלעת אל פוטיס. פוטיס בערבית, אני לא יודעת אם אני אומרת את זה נכון, פוטיס, לא יודעת. אתה אומר את זה נכון, זה בסדר. זה פטיש בערבית. המקום למטה, כשחצבו את האבנים כדי להקים את המבנה הזה, נתמך על ידי 5 עמודים גדולים. המערה גודלה 40. את האבנים למצודה הזאת לקחו מהמערה למטה, שאנחנו נבקר בו. דניאל. עומדת קדימה מדי. שלא יראו את נקמתי, לא יראו. תריפוס, תריד את זה תריפוס. רגע. סלם עובר. רגע, מה זה הדבר הזה? ניתן לה ביס בסוף הטיול. קצת את זה אפשר איפה את? איפה התמונה? מה התפילה? מה העניינים? תלך עוד אחורה. לא שמעו אתכם, יותר חזק. עוד לא. ביום שני אני הולך אל הקולנוע, בטלפון ניסיתי להזמין את נועה, למרות שדי נעים לבד להיות
המדינה עברו לקיבוץ שם, לבארי, והאדמות שם הרבה יותר פוריות, וניתן לעסוק שם בגידולים חקלאיים. זה לגבי המקום הזה. מה שרציתי רק להגיד שאנחנו נמשיך את הגופרית, אבל אני לא יודע איפה יעקב. על הדרך של הבטון אתה רוצה שבוא אני אסביר? עכשיו נוסעים עליה. אוקיי, יש... אמרתי לה אעשה טוב על קזנובה, העיתונים כתבו ביקורת על הגובה, וכששאלתי אם אפשר איתה לקבוע, אמרה בוא איתך להקים אופנוע. חיפשתי אותך למה לא ראיינת אותי כל היום. אתה רוצה להגיד משהו? בטח שאני רוצה להגיד משהו. לך לאכול בתיאבון. חיים שלי, נהנית? מעניין למה? אני אנורקסי. אתה מבין? כשאני אומר לחבר'ה אין מה לרוץ, למה עוד יישאר? אני רוצה להודות גם לשי שעזר לי במסלול ועשינו ביחד את ההכנה, לאשתי רויטל. האוטו נשאר שלם, פחות או יותר מפורק. אם את היית יודעת איפה האוטו נסע? איפה האוטו נסע. אני רוצה עוד להמשיך את ההמשך פעילויות שלנו. אם אני שכחתי מישהו להודות לו, זה לאלי ירקוני גם שעוזר לי מבלבל את השכל, וגם לקטרינג, לשרון. ואם שכחתי מישהו, אני מי שעשה את העבודה מאחורי הקלעים, שזה שי ברוך ויעקב, ולכל המרשלים שעזרו למשוך שיירה של קרוב ל-90 כלים, אפילו קצת יותר מ-90 כלים, 150 איש בערך. זה לא מעט, זה אפילו קשה מאוד, אז באמת שיש תנאי קטן על מנת להיכנס למועדון הזה, וזה להיות בעל ויסטרום. אז ביום ראשון אנחנו פתוחים מ-8 בבוקר. הקים אופנוע